כדי שברגע שנעבור את המשבר, אתם תוכלו להתחיל בפור יותר גבוה מאיפה שכולם מתחילים. וכשכולם יצטרכו להתחיל להוציא המון תקציבים, אתם כבר תהיו באיזושהי תקשורת עם אנשים, עם קהל. וזה כרגע הזדמנות מצוינת ונהדרת, ויש המון המון הזדמנויות עסקיות שמחכות שם בחוץ, דווקא במצב הזה של הקורונה, דווקא עם המצב של האי ודאות, דווקא עם המצב הזה של כל כך תסכול שיש לאנשים. אנחנו באמת זוכים לעזור לתחנות רדיו, לתחנות טלוויזיה, לעסקים, לעסקים אפילו בתחום הלייפסטייל, שהכי הרבה נכבו מזה, לחזור למסלול. יש פתרונות לכל דבר, זה הקריאיטיב, היצירתיות, שעושה את זה בצורה נכונה, ואם מצליחים לפצח את ה-DNA של העסק שלכם, אפשר לעשות המון דברים. אתם צריכים להיות עם חשיבה מחוץ לקופסה, סליחה, להיות יצירתיים, ואפשר לעשות את זה. צור איזשהו פול, מה שנקרא, איזשהו מידע, דאטאבייס של אנשים שמתעניינים בכם, כדי שברגע שנעבור את המשבר, אתם תוכלו להתחיל בפור יותר גבוה מאיפה שכולם מתחילים. וכשכולם יצטרכו להתחיל להוציא המון תקציבים, אתם כבר תהיו באיזושהי תקשורת עם אנשים, עם קהל, בלי אפילו לדחוף, בלי לשווק, בלי למכור להם, אלא לבוא ולדעת לעשות את זה נכון. תקשיבו, זה הכל יצירתיות, וזה העולם שלי, מבנקים וחברות הכי גדולות במשק, ועד לפרילנסים ועצמאים שכרגע נאבקים, כי כולנו במאבק וזה קשה לכולם. אנחנו פה כדי לעזור לכם. הצלחנו להביא רעיונות נהדרים וראינו את זה קורה בפועל, ואני רוצה שזה גם יקרה לכם. תצליחו.